חדשות ספורט יום רביעי 12 באפריל, חג פסח שמח. רבע גמר ליגת אלופות, משחקי גומלין ודיו. מנצ'סטר סיטי הביסה 3-0 את ביירן מינכן. כבשו למנצ'סטר סיטי רודרי, ברננדו סילבה, הולנד. הולנד גם בשל שער. במשחק נוסף אתמול ברבע גמר ליגת אלופות הפסידה בנפיקה לסמון 0-2 לאינטר, משחק גומלין הודיה. היום ברבע גמר ליגת אלופות יתמודדו ריאל מדריד מול צ'לסי, מילאן מול נאפולי. יורו קאפ, כדורסל שמינית הגמר, הפועל תל אביב מול ונציה האיטלקית. היום בליגת אלופות של פיבה, איקי אתונה מול הפועל ירושלים. אם הפועל ירושלים תנצח את המשחק הזה, היא תעפיל לפיינל פור של ליגת האלופות של פיבה. לפני המשחק, הפועל ירושלים מובילה 1-0 בסדרה על איקי אתונה, והיום ביוון איקי אתונה תארח את הפועל ירושלים. עד כאן חספורט, חג פסח שמח לכולם ולהתראות.